אז כן, האמת שזה תמיד מאוד מרגש להיות באוניברסיטה העברית, לא יצא לי הרבה לדבר איתכם. אחת לכמה זמן אני מגיע, אני ככה מגשש לראות מה אפשר, ואפשר להיפגש, אפשר לדבר איתנו כמה דברים, זכה לאחרונה, בשנתיים, שום הביא אותי למעבדה, ויצא לי קצת לשתף מה שקורה. המון קרה בשנתיים האחרונה, זה פשוט לא יאמן, אני אראה לכם חלק מהדברים האלה. אז ב-2019, כל מה שאני מגיע לפה ומעביר הרצאה, אני זוכר, כשהייתי בדוקטורט, באתי לפה והצגתי איזה משהו על ערכים, והייתי לחלוטין מסגור על עצמי, הסתכלתי היום, מה שהצגתי אז, ואמרתי איזה, אוי, אוי, מה זה הדבר הזה? וב-2019 באתי עם הרבה תוכניות, אבל מעט מאוד מימוש, היה לי איזשהו כיוון, אבל לא כל כך ידעתי מה לעשות עם זה, ומה שמדהים זה שלמרות הקורונה ולמרות שבהונג קונג עברנו כל מיני דברים, הרבה מהדברים שתכננתי ב-2019, בינואר 2019 התממשו. אז אני מאוד שמח שיש לי את ההזדמנות אחד לחלוק את זה איתכם ולשתף טיפה. אני רוצה להגיד שאם אתם רוצים גרסה ארוכה יותר, אגב, כמה זמן יש לי? אני לא כל כך יודע, שעה? אז יש גרסה של 3 שעות, שמסכמת את כל מה שעשינו, שזה מה שהעברתי בינואר, אני חושב, אז 3 years, אנחנו מסכמים 3 שנים, מ-2018 עד 2021, שבהם הרצנו 100 רפליקציות, שזה כש... הגעתי לאוניברסיטה של הונג קונג, לא חלמתי בכלל שנגיע לדבר כזה, אמרתי, קצת נתעסק פה ושם, אז אנחנו מסכמים 100 רפליקציות, ואני קצת אשתף, אז הכל, בגלל שאנחנו בזום כבר סמסטר, אז הכל נמצא ביוטיוב, ובנוסף אני מעביר הרבה סדנאות, אז אם תרצו בעתיד, להעביר סדנה, אני מעביר חלק מהדברים האלה בזום לאחרונה, אז meta-analyses, או Jamovi Hour, JASP, או pre-registrations and registered reports, מה שתרצו, אז אני זמין עבורכם. חלק ממה שאני עושה זה באמת משוטט בסמסטר השני, אני מלמד בסמסטר השני, בסמסטר השני, בקיץ אני משוטט בעולם ומנסה לעזור לאנשים קצת ליישם מדע פתוח, או לשפר את המתודות שלהם ואת תהליכי המחקר שלהם. אז אם אתם רוצים, הכל נמצא ביוטיוב, וגם כמעט כל ההרצאות, אולי גם ההרצאה הזאת, אני מעלה גם ליוטיוב ול... אוסף, אז אם אתם רוצים הרצאות על מדע פתוח, אז זה גם נמצא שם. מעניין, אבל אני כזה ניסיתי לבוא ולראות מה עשיתי באוניברסיטה העברית. ב-2003, 2004, פחות או יותר סיימתי את ה-MBA שלי, והמצחיק זה שפתאום גיליתי שהייתי איש מדע פתוח עוד אז, אני חושב ששיגעתי את לילך עם זה שכתבתי כל מילה שהיא אמרה בשיעורים, ושיתפתי את זה עם כל הסטודנטים האחרים. טריף אותך, נכון? אבל באמת גם... הכנה טובה לזה שכבר תזעת לי. בדיוק, לגמרי. אז כבר אז היה לי מאוד חשוב שלא רק שאני מתעד את הכל לעצמי בשביל שאני אדע, אני יכול לחזור אחרי זה, אבל באמת קצת לשתף את זה כמה שיותר, ואז שרונה הייתה איתי ב-MBA ועדי, ביקשתי גם מהם, תתנו לי את העבודות שלכם, נשים את זה שם באתר, אז מצאתי את האתר הזה מ-2003, ואז פתאום מצאתי את כל הדברים שעשיתי, והבנתי פתאום, שלמרות שאני חושב שהכל קרה לאחרונה, הכל התחיל ב-2003, אז על מה עשיתי את הסמינריון בהתנהגות ארגונית? עשיתי על הלימה אדם עבודה, התואר השני שלי עשיתי כשהייתי עתודאי בצבא, הגעתי תמיד עם מדים, אי אפשר לחשוב על הלימה פחות טובה ביני לבין הצבא, ואז היה ברור שהיה צריך איזשהו שינוי מאוד מאוד משמעותי, ואז אם ניסיתי לעשות את זה אינטגרציה, אז הבנתי שהלימה זה לא רק אדם עבודה, אלא גם אדם סביבה, והייתי צריך לחפש את עצמי קצת, אז יצאתי מישראל, התחלתי לשוטט ברחבי העולם, לראות איפה אני מוצא הלימה, ואיך הלימה כזאת, הלימה אחרת, וזה עדיין איזשהו משהו שמלווה אותי כל הזמן, לאיפה אני מתאים, איפה ביתי וכדומה, אבל בסופו של דבר, אחרי 16 שנה שאני כבר מסתובב בעולם, אני באמת חושב שביתי הוא בכל מקום, בכל מקום אני צריך למצוא אנשים. אז זה באמת התחיל כאן, שיטות מחקר עם אבי קלוגר, שיקולים תיאורטיים, התנהגותי, אני באמת לא יודע כמה אבי זוכר מהתקופה ההיא, אבל זה התחיל כל מיני דברים, ואפילו סמינריון בשיווק שעשיתי עם חזי אופיר, לא זכרתי כל כך,
אבל זה היה קבלת החלטות, וזה איך יכול להיות בייס, רייט פלסי, טברסקי וקנמן, אז עכשיו חזרתי לכל העניין הזה, ואפילו זכרתי שעשיתי סמינריון בשיווק עד לא מזמן, שפתאום חזרתי לחלק מהאלמנטים האלה. אז זה באמת ככה התהליך המאוד מוזר שעברתי, החל מהאוניברסיטה העברית. אני זוכר שניגשתי אז ללילך ולאבי, ואפילו ביקשתי עם כל מיני המלצות לאיך אני מגיע להונג קונג, איך אני מגיע לאסיה. שווה ללכת לאסיה, לא שווה ללכת לאסיה, לא ממש הבנתי לך מה זה אקדמיה, וזה מדהים שמצאתי אפילו את המכתבי הנוצה ואת התמיכה המאוד גדולה, אז באמת תודה רבה שעזרתם לי להתחיל ככה את הדרך, ולא היה ברור לאיפה זה התפתח, אבל אחרי כל התהליך הזה, אז מצאתי את הדוקטורט באוניברסיטה בהונג קונג, Science and Technology, זה כאילו הטכניון או ה-MIT או הקלטק של אסיה. עשיתי אקסצ'יינג', למרות שהייתי במנהל עסקים, עשיתי אקסצ'יינג' לסושיאל סייקולוג'י למעבדה יחסית מפורסמת, ואז שכנע אותי שאני רוצה לעבור למנהל עסקים לפסיכולוגיה חברתית, ואז עשיתי שני פוסטים ובסוף איכשהו התמסדתי לפסיכולוגיה חברתית, שזה תהליך מאוד מוזר, שלא קורה הרבה, אבל אותי מאוד משמח. בגדול הדברים שאני עושה, אם תרצו לדבר על כל אחד מהדברים האלה אחרי זה, אז עוד נשאר בי קצת מהדרכים. יש דרכים, שדברים שאני מפרסם מדי פעם, אבל זה קצת תפס תפקיד משני, אבל הרבה מאוד הבחירה חופשית, agency, שעל זה עשיתי את הדוקטורט שלי, עם כל מיני אלמנטים של מוסר ואתיקה, אבל הדגש העיקרי שעליו אני מדבר היום זה קבלת החלטות, judgment and decision making, כשהאופן שבו אני עושה את זה, approach, זה שלושת האלמנטים האלה, open science, meta science, שאני אסביר מה זה meta science הזה, והכל מאוד מאוד collaborative, אז תמיד, גם בדוקטורט שלי, עבדתי תמיד עם עוד אדם אחד, שזה היה המנחה, או עוד שותף אחד או שניים, ובאמת החלטתי לפתוח את הכל, ואני אספר לכם טיפה מה זה אומר. זה בגדול הפעילויות שעליהן אני רגע בפוקוס, אז הרבה replications and extensions, אני מקווה שאתם קצת מכירים את המושג של מה זה רפליקציה, science assessments, שזה יותר בעונה בעניין המטה, איך אנחנו יודעים מה מצב המדע כרגע, האם המדע טוב, לא טוב, צריך לשפר, לא צריך לשפר, איך יודעים, והרבה מאוד community resources, אז אנחנו עושים הכל פתוח, הכל נמצא בגוגל דוקס, כל אחד יכול לבוא בכל שלב של הקריירה, לבוא, לעשות עריכה, אתם גם מוזמנים, כל הדברים שאני אציג כאן, הכל פתוח בפניכם, אם אתם באים, תורמים, כותבים מה תרמתם, כשאנחנו מגישים את זה לז'ורנל אתם co-authors. אז הקו-אופס שלי החל מתואר ראשון שנה שנייה ועד לפול פרופסורס, אז באמת יש הזדמנות, הרבה מאוד הזדמנות פה עבורכם לבוא ולהשתתף. אז כל ההצעה שלי בשלוש שנים האחרונות, ארבע שנים האחרונות, מתחילה בשקף דומה לשקף הזה, שקף שמתאר את המצב במדע. הרבה אנשים שמעו את הבאזוורד הזה של replication, reproducibility crisis, יש איזשהו משבר, ואנשים חושבים, אולי זה רק פסיכולוגיה, אולי פסיכולוגיה חברתית, אולי איזשהו תחום מאוד מאוד ספציפי, אבל השקף הזה מסכם את ההדליינס של מה שקרה מאז 2015, כשפסיכולוגיה חברתית יצאה אם יש בעיית רפליקציה, תחומים אחרים התחילו לעשות רפליקציות, ואז גילינו שזה לא בעיה של פסיכולוגיה חברתית, זה בעיה של מדע. אז כמו שרואים, Science Reproducibility Problem is not limited to psychology. Washington is cannabis reproducibility in chemical research, in economics, in cancer research, ואני אדבר טיפה על הנתונים המאוד מטרידים. אז אם אנחנו מדברים על פסיכולוגיה חברתית, קבלת החלטות, אולי לא סיפור כזה גדול אם ה-science לא עובד, אנחנו מדברים על cancer research, אנחנו מדברים על COVID, pandemic, ששם אנחנו לא יודעים אם המדע מתפקד כמו שצריך או לא, אנשים נפגעים, אנשים יכולים למות, ולכן אנחנו צריכים לפחות לדעת מה המצב כאן. בהתחלה כשזה יצא, אז הם אמרו, טוב, אפילו cancer research, יש שם כל מיני דברים שהם לא מתמטיקה או לא קרובים למודלים מתמטיים, אז אין בעיה בפיזיקה, או אין בעיה במדעי המחשב. לאחרונה, זה אוגוסט 2020, the threat of replication crisis in empirical or computer science, ולהפתעתי הרבה גם בקוונטום קומפיוטינג, שאפילו הפיזיקאים ואפילו האנשי מדעי המחשב מבינים שיש להם בעיה מאוד חמורה באופן שבו אנחנו מסתכלים על מדע, מתעדים מדע, עושים מדע וכן הלאה.
בחירת פסיכולוגיה חברתית, התחלנו לעשות את הדברים ב-2012 בעקבות כל מיני משברים שקרו ב-2011, היה איזשהו מאמר מאוד מפורסם של לבם שהראה, בניגוד לכל ההבנה שלנו של היקום, שאנשים יכולים להרגיש את העתיד, אז אם צריכים לפרסם את זה ב-JPSP, אז כנראה אומר שיש לנו איזושהי בעיה, יצא עוד מאמר ב-Psychological Science של False Positive Psychology, איך אנשים צריכים לעשות מה שהיום אנחנו קוראים Questionable Research Practices, P-Hacking, איך אנחנו מצליחים לעשות מאמר ממשהו שהוא Random Noise. זה סיכום של בריין אוסק, הבחור שהקים את ה-Center of Open Science, יצא מ-University of Virginia, והקים את המרכז הזה שעשה מהפך בתחום. הרבה מאוד מהכלים שאני משתמש בהם עבור הפרויקט הזה, ה-Center of Open Science עשה כמו ה-Open Science Framework, ששם אנחנו עושים את ה-Pre-Registrations, שם אנחנו עושים את ה-Open Data Code Sharing וכן הלאה. זה הסיכומים של כל הדברים, זה המאמר של סיינס שיצא ב-2015, יצא עוד כל מיני מאמרים ב-2018, Many Labs 2, Many Labs 4 וכן הלאה. Across 6 large-scale replication projects, ה-replication rate הוא בערך 90 מתוך 190. עכשיו מה שחשוב פה, אם אתם רוצים ככה לעשות לכוונן, האם זה טוב, זה רע, זה מה שציפינו, לא מה שציפינו, ושהם התכווננו לזורנלים שאנחנו חשבנו כתוב, Psychological Science, JPSB וכן הלאה. פה התכווננו ל-Social Sciences ב-Nature ו-Science. אז פה זה באמת אמור להיות המיטב של המיטב, אז מה זה אומר שבערך 50% רפליקציה, ומה שיותר מזה זה שב-50% שכן עברו רפליקציה, חוזק האפקט, האפקט סייז, הוא בערך חצי ממה שאנחנו ראינו בספרות, ובגדול כאגרגציה. ואז עשינו עוד הרבה. איך קובעים אם משהו was replicated או לא, אם זה מובהק אז זה replicated, אם לא מובהק לא replicated? זו שאלה מעולה. ויש הרבה מחלוקת על העניין, ובעקבות המאמר הזה באמת בסיינס, יצאו הרבה אנשים שהמאמר הספציפי שלהם לא יצא כרפליקציה מוצלחת, ואמרו, רגע, אבל אם תשתמש בפרמטר הזה, אז זה כן רפליקציה מוצלחת. האופן שבו הם השתמשו בזה, זה האם באמת, in the predicted direction, p-value lower than 0.05, למרות שיש עם זה הרבה מאוד בעיה. באופן שבו אנחנו עושים את זה, יש מאמר שיצא לאחרונה ב-2019 במטה-סייקולוגי, שבו אנחנו משווים את ה-confidence intervals של הרפליקציה לעומת האפקט סייז שנמצא באורגינל, ואז האם זה יותר חזק, האם זה consistent, inconsistent, is there a signal, isn't there a signal. אז יש מאמר שאני יכול להפנות לאופן שבו אנחנו עושים אבליואציה של האם משהו משתכפל או לא. ומישהו עושה רפליקציה למאמרי הרפליקציה? כן, אז קודם כל, כל מאמר רפליקציה כזה זה הרבה מעבדות, כלומר 40 מעבדות, אז כל אחד מהם עשה רפליקציה, ואז בסוף עושים מטה-אנליזה, מיני מטה-אנליזה של כל האפקטים, ואז מסתכלים על האפקט. לעשות עוד פעם, נניח ש... רפליקציה למטה-אנליזה? מאוד מאוד חשוב שזה יהיה reproducible, שכל אחד יוכל ללכת ולבדוק, כלומר הסיבה שהחוקרים האורגינליים, שהרפליקציה שלהם עבדה או לא עבדה, יכולים ללכת ולבדוק, זה בגלל שהכל open data, open code, שכל אחד יכול לבוא ולבדוק. חלק מהדברים שאנחנו מריצים, כבר נעשה עליהם בדיקה בנגיד Many Labs 2, ואנחנו מריצים שוב רפליקציה, כי נגיד ב-Many Labs 2, הם רק התמקדו ב-Study 1 in the JPSB that has 8 studies, אז אנחנו הולכים לטיפה יותר. אז כן צריך לעשות עוד, לא אם משהו פעם אחת לא עבד זה לא אומר כלום, מעזר לזה שצריך להסתכל על זה שוב, צריך לעדכן את הפרייר שלנו, צריך לעדכן את הידע שלנו בנוגע למה הסיכוי שהדבר הזה יעבוד, והאם אנחנו, כשאנחנו הולכים לפרקטישנרס, לסטודנטים שלנו וכן הלאה, מה אנחנו משקפים להם. אז צריך בגדול, איך להגיד, צניעות, humility, במקום לבוא ולהגיד, זה אנחנו יודעים בוודאות עובד כי זה פורסם בפסיכולוגיקל סיינס, אנחנו צריכים לבוא ולהגיד, זה מה שחשבנו, היום אנחנו מבינים שהמצב טיפה יותר מורכב, אולי אנחנו נעדכן את הידע שלנו. עוד כל מיני דברים שלא הצליחו, רפליקציה גם הרבה מאוד מעבדות ברחבי העולם, בעיקר מפורסמים בפרספקטיבס פסיכולוגיקל סיינס, אבל יש גם חדשות טובות, חלק מהדברים כן משתכפלים. אז חלק מהדברים שאני החלטתי לעשות במעבר לקבלת החלטות, לטרסקי וקלמן, היה מתוך האינטואיציה הבסיסית שלי,
ששם הדברים נראה עובדים יותר טוב, כי כשהרצתי את זה בהולנד, ארצות הברית, טיואן, הונג קונג, מאוד הצלחתי להעביר את זה אפילו לסמפלים מאוד מוקטנים בכיתות ולקבל אפקטים. אז אמרתי שאני מעביר את הפוקוס שלי לקבלת החלטות, זאת אומרת שעדיין רציתי לבדוק את הדברים ולראות האם זה מה משתכפל או לא, אבל באמת פרס ותפירי לאחרונה נראה מאוד עובד, היטב, משתכפל. Six classical social psychology, JDM phenomena וכן הלאה, יש דברים שעובדים. ואנחנו על זה צריכים להתמקד. רק כדי לבדק אם אתה אומר, אני גם יכול לעשות הייתי רוצה שזה יהיה אפשרי, הבעיה שעד לא מזמן, אפילו כולל עכשיו, הרבה מאוד מהז'ורנלים לא מכריחים את הכותבים, את ה-authors, לשתף את המידע, כאשר פונים אליהם אז הם לא נותנים. כן, אני מבצע חלק מהבדיקות האלה, אני גם אספר לך, אני רק אתן לך דוגמה משבוע שעבר, מאמר של היימן ואריאלי, דן אריאלי, מ-2004 או משהו כזה, שאנחנו עשינו לו רפליקציה, הרפליקציה הייתה מוצלחת, הרפליקציה באמת, מצאנו איזה משהו מעבר לרפליקציה, מצאנו אפקט איפה שאפקט לא היה אמור להימצא, אבל הרפליקציה מוצלחת, אבל מתוך התהליך של הניתוח של הרפליקציה, של האורגינל, מצאנו טעויות סטטיסטיות. אז כתבנו את זה ל-Psychological Science, אמרנו, מצאנו טעויות סטטיסטיות. בשבוע שעבר הם החליטו שהם עושים issue of concern, רק בשביל להגיד שצריך לעדכן את המאמר המקורי. אז אמרנו חשוב שתהליך הרפליקציה זה לא רק תהליך רפליקציה לראות האם אותו האפקט עובד או לא עובד, המקרה הזה הוא עובד, אלא גם לוודא שמה שמפורסם באמת, הסטטיסטיקה וכל הדברים שנמצאים שם בוצעו כמו שצריך. אז יש לנו יכולת, לא איימן ולא אריאלי שיתפו איתנו את הנתונים, אבל אפשר לעשות הרבה reverse engineering בשביל לראות האם ה-p-value וה-effect הם reasonable, הם אפשריים או לא, ובמקרה שסטאדי אחד שלהם הם לא היו. ומי שאלה על זה, זה לא אני, זה הסטודנטים תואר ראשון שנה שנייה, שזה די מדהים שהם הצליחו לראות את הדברים האלה, ובפסיכולוגיקל סיינס אמרו לנו, אף אחד לא פנה אלינו עד עכשיו, אז צריכים שמישהו יעבור על הדברים האלה ויבדוק אותם לעומק. קוראים עוד כל מיני דברים, Cancer Biology זה אחד המרכזי שרציתי לשים לכם, זה מיטו. בטח. זה לא שמגישים את זה לא עובר סטאצ'ק, וזה אחד הדברים שאני ביקשתי מהסטודנטים שלי להעביר על המאמר המקורי. לא תמיד זה אפשרי, כי ה-PDF... כן, לגמרי, לגמרי. ובעקבות גילוי הצורך, אנחנו מפתחים כל מיני כלים להבין האם יש בעיות או אין בעיות. אוהב את המאמר, רפליקציה מוצלחת, אבל אני גם רוצה שהתיעוד של המאמר המקורי יהיה מדויק. זה מאוד מאוד חשוב לכולנו שהתיעוד יהיה מדויק. זה המצב כרגע ב-Cancer Research, שזה מה שהם הצליחו. Here's what we did, 2021 ומפני במאי. 5 מתוך 50, full replication, 10%, partial replication, 7 מתוך 50, ואחרים שהם בכלל לא הצליחו להתחיל איתם. יש כל מיני בעיות שם, אז גם Cancer Biology, כמו שאנחנו במנהל עסקים, מרגיש שגם כדאי, אני לא אכנס לעניין הזה, אבל זה כל מיני citations מהשנים האחרונות בכל מיני ז'ורנלים של management, אם אתם רוצים לקחת ולהסתכל. אגב, כל הסלייד, אני מעורדה, אם תרצו אחרי זה, ואני משלח לכם את זה באימייל. אם אנחנו מדברים קצת על meta-science, זה קצת טיזר למה זה meta-science אחרי זה, קבוצה מה-open science movement, סימון וזיר זה שם מוכר, עשו ניתוח של כל ה-OB literature, עם AMJ, JAP, OB, SBP ו-Org Science, שנראה לי שכולנו מכוונים לשם, נחשב ב-A, A+, וכל מיני דברים. אז האם יש להם, לא יודע אם אתם רואים, open materials, open data, pre-registrations, replication, and null results. זה 0, זה 10, זה 20, אז OP-HTP קצת התחיל לעשות open materials, מגיע ל-30%, אבל בכל הז'ורנלים המובילים, עד 2019, האחוזים של כל ה-best practices האלה של open science הם קרובים לאפס. אז זה עכשיו יצא ב-OBHDP, אז אני מאוד מקווה שגם במנג'מנט זה יתחיל איזשהו שינוי מאוד מרכזי, וזה אחד מהדברים היחידים שאנחנו יכולים לעשות כ-meta science, להסתכל על כל הפרסומים
לקודד אותם, ואז לראות טרנדים של האם אנחנו משתפרים, הולכים לכיוון הנכון או לא. האם יש משבר או לא? רק נסכם את הדבר הזה. 90% מהאנשים, לא רק בפסיכולוגיה, אלא באופן כללי, בסקר של Nature, אומרים שיש משבר במדע, ואנחנו צריכים לבדוק מחדש את מצבנו. עוד שני שקפים, ואז אני... אחד הדברים הנחמדים שקרו בקורסים שעברתי בשלוש שנים האחרונות, זה שסטודנטים באו אליי ואמרו לי, אוהבים אותך, מאמינים לך, אבל איפה זה כתוב, זה שיש משבר במדע? תראה לנו שזה ספר, איפה אפשר לקרוא על זה? ואמרתי להם, אין לי ספר, אבל בואו נכתוב את זה ביחד. אז פתחנו גוגל דוק, חילקנו את זה ל-13 פרקים, צוותים של 5-6 סטודנטים עבדו על כל פרק, ועכשיו יש ספר של 200 עמודים על המשבר של המדע, שאנחנו מקברים בשלב, יש פריפרינט, שבשלב מסוים יגיע ליותר מזה, אז אם אתם רוצים לקרוא על המשבר של המדע, אז הסטודנטים שנה שנייה בתואר ראשון כתבו את זה, והם עשו עבודה מדהימה. כמו כל דבר שאני עושה, אחרי שהם קודמים את הפרקים, אני הולך לטוויטר ואומר, בואו תעשו peer reviews, כל אנשים באים, תורמים, עושים edit, ביחד אנחנו מגיעים לתוצרים יחסית מרשימים. אם אתם רוצים לדעת עוד על מדע פתוח, יש אצלי באתר. סיכום של הסיטואציה, my summary of the situation, שלא משנה אם אתם מסכימים או לא מסכימים של האם יש משבר או אין משבר, איפה אנחנו במשבר וכן הלאה, אני חושב שבכל מקרה, כמדענים, כדאי שאנחנו באופן קבוע, self-reflection, reassessment, כל הזמן, האם אנחנו צריכים שיפור או לא צריכים שיפור, ושיפור זה תמיד דבר טוב. אז אני מאוד אוהב את השקף הזה של global warming, שמדברים על איך מטפלים בglobal warming, מדברים על green jobs and livable cities and clean water and air, ואז מישהו בא ואומר, but what if it's all a big hoax and we create a better world for nothing? דבר עם מדע פתוח, data sharing, reducing publication bias, preventing e-hacking, so what if this is all a big hoax and we create a better science for nothing? Let's create a better science. אז זה בגדול המסר שלי כפתיח. אני מרגיש שאתה מכניס לאותה קטגוריה דברים שקשורים ליושרה, כן, אנשים שפשוט מרמים, דברים שקשורים לרשלנות, אנשים שלא מרמים פשוט טועים, ודברים שקשורים ל-data ownership, copyright, שגם אנשים ישרים ומקצועיים, יכול להיות שיש להם לגיטימציה, לא לנסות לשתף את הנתונים שלהם. ואם הריביוטים רוצה לבדוק, אז יבדוק את כל הנתונים. אבל אם מישהו עבד במשך 5 שנים ולאסוף נתונים שמאוד קשה להשיג אותם, ויש לו מחשבות לעשות איתם עוד שימושים, האם אתה מזהה איזשהו חיסרון או איזושהי בעייתיות שיש בגל הזה של Open Science, כי אתה מתאר אותו בשמות תואר מאוד חיוביים, כשאני חושב שזה קצת יותר מורכב מזה. כן, אז כמו בכל תנועה, יש אנשים שלוקחים את זה לכיוון כזה וכיוון אחר. אני אגיד שהפרספקטיבה האישית שלי, אני לא בא לשפוט אף אחד ולבקר, זה לא מתפקידי, אני מספק שירותים, אני מציע עזרה. אני חושב שאם אנשים רואים, מזהים איזשהו משבר וחושבים שיש איזשהו משהו שמוכנים להשתפר, אז אני אשמח לעזור. אני, הנחת היסוד שלי, ברירת המחדל, זה שאין כוונת זדון. כולנו לא ידענו, נגיד, כשיצא ה-JPSP ב-2011 עם בם, כשהוא הראה בהתבסס על שיטות סטטיסטיות שכולנו משתמשים בהן כל הזמן, שיש תמיכה לפריקוגניציה שמצליחים... אני חושב שזה היה best practices at the time. כלומר, הרבה מאוד מהאנשים עשו optional stopping, אספו מידע, לא יצא p-value .05, מוסיפים עוד 50, שזה בגדול מה שבם כנראה עשה, בסיטואציה. לא ידענו, לא הבנו עד הסוף את המשמעויות הסטטיסטיות של מה צריך לעשות, compensate for alpha, reduce the p-value, the going for, וכן הלאה. יש קבוצות אחרות שבאות ואומרות, אנחנו רוצים לוודא שהמדע שפורסם הוא מהימן. ומאוד משתדלים, למרות שלפעמים זה חורג מזה, להתמקד במידע עצמו, להתמקד במאמרים, לנתק את המאמרים מהכותבים שלהם ולהגיד, אנחנו רוצים, אני אוהב את כל המחקרים של היימן וגם אריאלי, דן אריאלי, והפרדיקציה זה מיין טריביוט עבורם. אני מאוד אוהב את המאמר הזה ואני רוצה להראות שהוא עובד,
אז בוודאי הביקורת שלי זה לא, לא עליהם, אלא כולנו, בני אנוש, כולנו בקבלת החלטות יודעים שאנחנו עושים טעויות, אבל אנחנו יכולים לעבוד ביחד בשביל לפתור את, לפתור את הבעיות האלה. כי מה זה כל אחד מהבעיות שאתה תעלה, כולל בעיות של דאטה שיירינג, יש לנו היום פתרונות. אז אפילו אם אתה לא יכול לחלוק את הדאטה סט עצמו, היום אנחנו יכולים לעשות סינתטיק דאטה סט שמראים את כל הפרמטרים של הסטטיסטים של הדאטה סט באמצעות סימולציות, אז אפשר לתת לאנשים כלים בשביל לבוא ולבדוק את הדברים שעשית, תפתח כמה שיותר, כמה שה-ARB שלך מאפשר לך, כמה שהשימוש שלך מאפשר לך, אבל בגדול כמעט לכל אחד מהפרמטרים, בעשר שנים האחרונות עבדנו כחברה, כקומיוניטי, לעשות ולפתור את זה, לא פתרנו הכל. יש עוד דברים, יש עוד אתגרים, אז מאוד חשוב להציף את האתגרים האלה בשביל שננסה לבוא ולפתור אותם, מה שלי מאוד מאוד חשוב זה כן לשמור על, על רוח חיובית, כי מאוד מהר אפשר להידרדר לטאקלים, וזה בוודאי לא המטרה, כולנו רוצים את אותו הדבר, שזה להתקרב לאמת ולעזור לאנשים. כן, בסדר, ברגע שיש תנועה, אז כבר לא שולטים למה שקורה, זאת אומרת, תנועה הזאת עושה הרבה דברים טובים, אבל יש גם תופעות לוואי מבחינת ה... יש אנשים, במיוחד הצעירים, הם נמצאים בחרדה ממש מכל החלטה מחקרית שהם מקבלים. ויש מחקרים שהם מאוד פשוטים, ושם יותר קל לדעת אם עשו נכון או נכון. יש מחקרים שהם יותר מורכבים, וכשמחליטים, יש משבר, אין משבר, גם זאת שאלה מורכבת. מה זה משבר, איך מגדירים משבר, ואם מחליטים, יש משבר או אין משבר. הגישה שלי היא בדיוק בגלל החרדה, אני חושף את הכל, כי אני רוצה שהעולם יעזור לי למצוא את התאוריה שלי. אני לא רוצה עוד 20 שנה לגלות שפתאום טעיתי, אבל הכל אפשר לדבר ועל הכל אפשר למצוא פתרונות ביחד. זה ב-2017 מה שאני החלטתי לעשות, כשהייתי בפוסט-דוק במאסטריכט, החלטה שזה הדגש שלי, אני חושב שזה טריוויאלי, יכול להיות גם כמדענים, כשהדגש הוא בעיקר על full transparency, אבל גם החלטתי שאני עושה כמה שיותר registered reports והכל יהיה pre-registration, כמובן עושים power analysis והרבה מאוד רפליקציות שהן יותר direct מאשר conceptual. אני גם החלטתי שאני אך ורק עושה סוג אחד של עבודה עם סטודנטים. אז היה לי מסטרנטים במאסטריכט, אז אמרתי להם, I will only do pre-registered replications and extensions and pre-registered meta-analyses. ולא ידעתי איך זה יעבוד, כשהם באו ושאלו אותי אז איך עושים, אמרתי להם, אני באמת לא יודע, בואו נבדוק ביחד. הם שאלו אותי, אפשר לפרסם כזה דבר, או זה אנשים אכפת להם מכאלה דברים? אמרתי להם, אני באמת לא יודע. אז בתחילת דרכנו, ב-2017, ביקשתי מלוקס כאן, לפני שבכלל היה לנו איזשהו משהו, רק הצהרת כוונות בנוגע למה אנחנו הולכים לעשות, לשים את זה ב-Research Gate, שזה כמו פייסבוק לאקדמיים. The aim of this project is to conduct a pre-registered replication and meta-analysis, לפני שעשינו משהו, ואז פתאום, הגיע איזשהו עורך, פרופסור מ-VU אמסטרדם, ואמר, לי זה היה מאוד מפתיע, Dear Lucas and Gilad at Cognition and Emotion, where we are incoming editors, we are seeking to publish more pre-registered research. ואני כזה נדהמתי, לוקס כבר חגג את שיש לו פרסום, אמרתי לך, חכה רגע, איך תדע, מה יהיה, תהליך ארוך, עברתי הרבה peer-review בחיי, זה תהליך קשה. אבל מה שמדהים זה שבסוף שלחנו את זה לקוגנישן ולמושן, באמת לוקס, שמנו ביחד 3 מאמרים מהשנה של המאסטר שלו, שזה די מדהים. אז זה רק מראה שיש רעב לרפליקציות, ואנשים מחפשים את זה עד כדי כך שסטנדרט קול ועורכים הולכים אחרי סטודנטים שלי בריסרצ' גייט ואומרים להם, מסטרנטים ותואר ראשון, באמת תשלחו את זה אלינו. לא חשבתי בעולם שדבר כזה יקרה. יש כל מיני סיבות ללמה החלטתי, למה זה נכון מבחינתי לעשות אפליקציות עם הרחבות, נדלק על זה כרגע, ואז בשלב מסוים החלטתי, אם זה עבד טוב עם 3-4 סטודנטים, אולי אפשר להגדיל את הסקופ של העניינים, איך אני מגיע לסקופ כמה שיותר רחב, כי אם זה רק יהיה אני עם סטודנטים, אז אנחנו לא נתקדם הרבה, אנחנו לא נבין מה מצבנו, אנחנו צריכים להגיע להבנה הרבה יותר רחבה, אז החלטתי שאני פותח את כל מה שאני עושה לכל העולם החיצוני, הכל על גוגל דוקס, הכל משותף עם אנשים בטוויטר, ואז אני מזמין אקדמיים ב-early career, שנתת חלקכם בשלב הזה, לבוא ולהצטרף אלינו. ככה זה נראה פחות או יותר, זה הפעם הראשונה שעשיתי את זה. אז יג'ין וטיג'ן היו מסטרנטים, מסטרנטיות שעבדו איתי במסטריכט,
לא אכפת להם מהאקדמיה, הם עזבו, ואז בגדול מה שהייתי עושה, מתחילה כנראה זורק את זה לפיילדרואר, ואומר, אוקיי, מסוי יופי של עבודה, אבל אין לי זמן לפרסם את זה כרגע. אז מה שאמרתי, אני אזמין early career researchers, אולי כמוכם, לבוא ולהיות first author, shared co-authorship, יחד עם הסטודנט, ולנסות לפרסם את זה. אז קודם כל לעשות וריפיקציה לכל מה שהסטודנטים, הסטודנטיות עשו, להוסיף את עוד כמה layers, ואז לשלוח את זה לז'ורניים, והמודל הזה להפתעתי המאוד רבה, עבד מאוד מאוד טוב, אז שני אלה זה ב-JSB. מאז, וזה פחות או יותר מה שהצגתי ב-2019 אצל שוהם, מאז הקבוצה שלנו מאוד מאוד גדלה, אז יש לנו בערך 50 כאלה, של early career researchers מכל העולם, שרקו את כל הארצות, בערך 30 תלמידי תזה שאיתם עשיתי את המודל הזה, אבל יותר חשוב זה שאני עושה את זה עם כל הסטודנטים שלי בתואר ראשון שאני מעביר באוניברסיטה של הונג קונג, Fundamentals of Social Psychology, Advanced Social Psychology, and Judgment and Decision Making, שזה שלושת הקורסים שאני מעביר באוניברסיטה של הונג קונג. אז הרבה מאוד אנשים בצוות הזה, זה הפך לצוות מאוד גדול, קצת הפכתי מחוקר למנהל, אבל זה מאוד נחמד לראות את התהליך הזה, את הפלואו של איך כל אלה עוזרים אחד לשני. אני חושב ששואה מקבל כל מיני עדכונים, אולי לאחרונה גם אבי, על כל הדברים שקורים אצלנו, זאת כל שלב בתהליך, כל אחד יכול לבוא ולהיכנס, ולהוסיף. זה הסיכום של 72 מתוך 100. אם אמרנו שהרפליקציה, אחוז הרפליקציה בפסיכולוגיה חברתית, הוא כנראה איפשהו בין 30-50%, אז לפחות הקלאסיקות של judgment decision making נראה טיפה יותר אופטימי. זה אנחנו בערך ב-68%. לא עלה לנו יותר מדי כסף, זה הכל מתבסס על ה-seed funding שקיבלתי מהאוניברסיטה של הונג קונג. אז בגדול, 55,000 משתתפים, בערך דולר לבן אדם, הכל על entered prolific וכן הלאה. הרבה דברים שאנחנו מצאנו שהם mixed inconclusive, אז חלק מהדברים עובדים, חלק מהדברים לא עובדים, יכול להיות שסטאדי אחד עבד, סטאדי אחד לא עבד, אז אנחנו רואים שזה mixed. Unsuccessful, בערך 14, מה שחשוב להגיד זה שגם כאן, כמו בהימן ואריאלי, הסטודנטים מצאו כל מיני טעויות, misalignment between the table, the figures and the text, אז גם כאן היה לנו כל מיני insights, תובנות לאיך אנחנו יכולים לשפר את המחקר בעתיד. בהתחלה כשהתחלתי את הפרויקט, אולי ב-2019 כשהצגתי את זה, אז סיפרתי חלק מהחוויות הלא כל כך נעימות שעברתי כאשר שלחתי לאנשים אימייל ואמרתי, אנחנו הולכים לעשות רפליקציה של המאמר שלכם, אפשר קצת עזרה? אז הרבה אנשים אמרו, רגע, מי אתה? פרופסור שנה ראשונה, אוניברסיטה של הונג קונג, סטודנטים, תואר ראשון, אתה הולך להריץ את זה באנטק ופוליטיק, אז אמרו לנו, אלה שענו, שלא נראה להם שזה רציני, אבל מעבר לקלאסיקות של judgment decision making, הסטודנטים, תואר ראשון, הגיעו לרמה הזאת, שזה באמת מאוד מאוד יפה. כלומר, אלה שעבדו, זה מאוד מרשים שאני צריך לעשות רפליקציה, אבל גם באלה, הם מצאו כל מיני תובנות, איך לשפר קלאסיקות מה-70, 80, שנות ה-90, וכן הלאה. אלה כל האפקטים שאנחנו סגרנו בגדול. אני אדבר על זה אחרי זה. האם המודל מצליח? המודל מצליח, אני לא שיערתי בחיי שהדבר הזה הגיע לכזה סקופ, אבל האופן שבו אנחנו עושים את זה, אנחנו מזמינים אתכם לבוא ולהצטרף, אז אתם כותבים ראשונים, עם שרת קו-אפטר עם הסטודנטים שהם באנדרליין, Teaching Assistants גם מקבלים קרדיט על זה שהם עזרו, ובסוף אני, ואתם רואים את, באמת את כל ההישגים, למרות שזה שנת קורונה ובהונג קונג עברנו כל מיני דברים, שהצלחנו להכניס את זה לכל מיני ז'ורנלים, כלכלה, דרך meta-psychology, meta-science, ועד לז'ורנלים שאולי אתם מכירים כמו JSP, SPPS וכן הלאה. אז זה מבחינתי הישג מדהים בסטודנטים. סטודנטים בתואר ראשון כשהם נכנסו לקורס, האופציה שלהם לצאת מסמסטר אחד עם פרסום, אז אוסיף את זה בסיבי שלהם, היום מאוד מרגש אותם. 2021 המשכנו, יש עוד הרבה preprints under review. איך עשינו את זה? מה המודל שגרם להצלחה הזאת? זה בגדול המודל, אנחנו מתחילים מקוולטריקס, נראה לי שאולי יש לכם או משהו דומה, Survey Monkey, whatever,
שבו הם עושים כמה שיותר קרוב רפליקציה למה שקיים במאמר, ואז מתוך זה אנחנו מוציאים random generated data sets, כלומר אנחנו עושים סימולציה של הדאטה סט, על זה הם מריצים את הג'מובי, R, מה שזה לא יהיה. אני חושבת קצת קודם שאני בוחר את המחקר, כן. כן, אז אני בוחר את ה... אתה בוחר את המחקר שלי אונליין במחקר? לא. או אם אין ניסוי מעבדה? גם ניסוי מעבדה שאני יודע שאני אוכל להריץ בקולטריקס בצורה מהימנה, אמינה. לא. אחרי זה האינטואיציה, היום כבר האינטואיציה הזאת היא בדוקה, ברמה מסוימת, אבל עם אמטוק ופוליפיק מאוד חשוב שזה ניסוי קצר, שזה יהיה בעיקר וינייט סטאדיז, כלומר, there's a vignette and then there's a decision or attribution, some kind of DV. המניפולציות הן מאוד מאוד פשוטות, מה עוד יש לך? לי יש, כן כן, לא randomly selected, ולכן אני מאוד זהיר כשאני מציג את ה-70% הזה, שזה קלאסיקות שאני בחרתי, ולא איזה, כרגע מתבצע בארצות הברית DARPA score, שהם עושים באמת רפליקציות על 3,000, ואז הם עושים randomized selection, של גם ב-judgment decision making, גם ב-OB, גם בפסיכולוגיה חברתית, והם, להם יהיה אססמנט יותר טוב של מה הרייט של הרפליקיישן, אבל אצלי, לפחות במה שאני בחרתי, זה נראה טיפה יותר מהימן, ואני גם הצלחנו לשפר את המתודות של איך לעשות את זה בצורה טובה בפוליפיק ואמטריק, כי לא הכל מובן מאליו, והיה לכולם כל מיני חששות עם בוטים וכל מיני נויז וכן הלאה, היום אנחנו יודעים איך להתמודד עם זה היטב ולמצוא את כל מיני כלים. אז בגדול זה מה שהם עושים, הם עושים generated, אנחנו אחזים pre-registration plan, ברגע שיש pre-registration plan, הסטודנטים עושים peer review אחד על השני, אז לכל target יש שתי קבוצות, של שני סטודנטים שעובדים בנפרד, ואז הם עושים peer review אחד על השני, בנוסף ה-TA ואני עושים peer review, ומכיוון שהכל Google Docs, אני הולך לטוויטר, ואני אומר, please give us some peer review on the students, והסטודנטים בשוק טוטלי, כשלפעמים האנשים שעליהם, הם עושים את הרפליקציה, נכנסים לגוגל דוק ונותנים להם הערות, אחרי זה יש להם שבוע לעשות את הרוויז'ן, אז אני עושה את הפרי-רג'יסטריישן, הולך לאנטוד פוליטיק, זה איזה שבוע, שבועיים שאני לא ישן הרבה, מציג את הכל, נותן להם את הדאטה סט, הם מנתחים את זה בנפרד, אז עושים פרי-ריוויו אחד על השני, שוב אני הולך לטוויטר וכדומה, ואז בסוף פה, זה APA style submission ready manuscript, שאפשר בגדול לקחת ולשלוח כמו שזה לג'ורנל, אנחנו לא עושים את זה. בשלב הזה אני פונה לאנשים כמוכם, ואז אני אומר, בואו תעזרו לנו לוודא. אז כמו שאתם רואים, יש פה המון checks and balances, המון אנשים לבדוק בשביל לוודא שאין לנו טעויות בתהליך, ואז כשהריוויוז בג'ורנלים רואים את התהליך, ורואים מה הסטודנטים עשו, לפעמים יש לנו pre-registrations של 60 עמודים, מאוד מאוד מפורטים, שכל הניתוח שהם עשו על המאמרים, בגדול לא נותר להם הרבה חוץ מנגיד, זה נראה טוב. קדימה, בואו נפרסם את זה. אתם רוצים לראות כמה טוב? יש פה לינק, אתם נסרוק את זה, לבוא ולראות. זה מ-2019, מאז עשינו עוד כל מיני דברים. הכל פתוח, הכל אתם יכולים לקחת, להשתמש ולעשות רפליקציות פה באוניברסיטה העברית. אני אתן דוגמה אחת, ממש בקצרה, שפורסמה ממש עכשיו, ב-JSP עם ברוך פישוף, שאני מאוד אוהב, אדם באמת נחמד, סימפטי, עוזר, חשף הכל, ליווה אותנו לאורך כל התהליך, באמת תענוג לעבוד עם אנשים כאלה. זה על hindsight bias. hindsight bias זה איך אנשים מתבסס על מה שהם רואים, התוצאה שהם רואים, מעדכנים את מה שהם חושבים שתהיה ה-prediction, הניבוי שלהם. אז הסתכלות על התוצאות משפיעה על מה ש... על ההבנה שלנו, של מה אנחנו חשבנו שיהיו התוצאות. מה שנחמד, זאת אומרת שזו רפליקציה מאוד מוצלחת, אחד מהאפקטים היותר חזקים שראינו, ה-hindsight bias, זה ש... ג'יין, שלקחה את ההובלה על המאמר, אמרה, זה כיף, זה נחמד, אבל היא חוקרת של OB, והיא אמרה, אני רוצה להוסיף את הפלייבר שלי, בשביל שיהיה, ואז אמרתי לה, חופשי, קחי את מה שהסטודנטים עשו, ולעשי סטאדי שלישי. ומה שהיא עשתה, זה היא רצתה מראש לצפות את התגובות של הריוויורס,
ואז היא עשתה, הראתה שיש hindsight bias over the replicability of hindsight bias. כלומר, successful replication הראשון שלנו של hindsight bias of failed replication, ה-reviewers, במקרה הזה Amtrak, prolific, התקנו את הניבוי שלהם בנוגע להאם hindsight bias יעבוד או לא יעבוד. נפלא, אני חושב שזה מאוד מעניין וגם מראה משמעויות אמיתיות לתהליך המדעי שאנחנו עושים עם peer-reviews, אם אנחנו משתפים... אז hindsight bias בגדול אומר שאני מסתכל על התוצאות, ולפי זה אני מחליט האם הדבר הזה likely או unlikely. לדוגמה, אם נגיד יש לי successful replication, אני אומר, of course it's a successful replication, I always knew this is going to work. If this is a failed replication, you always say, I know this is going to fail. Therefore, not surprising, this shouldn't be published, there's no value in this whatsoever. מה שבגדול היא עשתה, וזה היא באה ואמרה, אני אראה להם שגם יש לנו hindsight bias בנוגע להאם hindsight bias יעבור אפליקציה מוצלחת או לא. נבדקים. נבדקים. באמצ'ק. נלי, להתבסס על ההבנה שלכם, מה אתם צופים שיהיה, איך אתם חשבתם, אם לא הייתם רואים את הנתונים, מה הייתם חושבים שיהיו התוצאות של אפליקציה של hindsight bias. לא מפתיע כל כך שיש הבדל בין ה-foresight ל-hindsight, whether it's successful or failed, שאם it's a success, אז אנשים מעלים את ה-prior שלהם, if it's a failed, אנשים מורידים את ה-prior שלהם. כן, שלושה, foresight, זה אלה שאני לא מציג להם, אני אומר להם, אנחנו הולכים להריץ את hindsight bias, יעבוד או לא יעבוד, ואז 65% אומרים יעבוד, אנחנו אומרים להם, זה כבר עבד, אם לא הייתי אומר לכם שזה עבד, מה הייתם חושבים? 73, 52, זה אפקטים מאוד חזקים יחסית. אז אני מאוד אוהב את מה שהיא עשתה, זה רק מראה את חלק מהטריקים שאנחנו עושים, בשביל לבוא ולשכנע את ה-reviewers מראש, לצפות את זה שהם יגידו, לא מפתיע, אנחנו ידענו שההנסייט יעבוד. האם ידעתם? לא בטוח, הנה התוצאות, בנוגע לעניין. סליחה? כי לעשות hindsight bias על hindsight bias, יש בזה משהו משעשע מעט. זה עוד דוגמה, פשוט עוד דוגמה ל-hindsight bias. ולזה אנחנו מגדירים את זה כ-conceptual replication, כי לא השתמשנו במה שברוך עשה, אלא עשינו משלנו, להתבסס על ה... אני חושבת שבדיוק שיגיד את זה טוב, המשתמשים של Amtrak הם לא knowledgeable כמו. כן. אני באמת ידעתי שזה יעבור. כן. למרות שאנחנו יודעים, hindsight bias, כמובן, קנמן וטברסקי התחילו בשנות ה-70, פה כשהם היו באוניברסיטה העברית, ללכת לכנסים של סטטיסטיקאים, ולהראות שזה פועל אפילו עם סטטיסטיקאים שמציגים להם את הדברים האלה, ולהתבסס על small samples. אז מזה התחיל כל ה... that heuristics and biases. אגב, מצחיק קצת, על גבול הטרגי, שקנמן כשהוא פרסם את Thinking Fast and Slow, היה לו שם פרק 50 נראה לי, על social priming. מה זה? כן, אז זה דברים שלא משתכפלים היטב, אז אחרי שהוא הוציא את הספר הזה, ב-2012-2013, אז הוא כתב לכל האנשים שעושים social priming, כתב להם אימייל, הוא כתב משהו כמו, I see a train wreck looming, בבקשה תפתרו את העניין הזה, ומתברר שהרבה מאוד מהדברים שהוא פרסם לפחות בפרק הזה, לא מהימנים. אני מאוד קיוויתי שיהיה אחרת עם הנויז שיצא לפני 3 חודשים, עכשיו יצא לי להקשיב לזה, גם שם יש דברים שאולי לא הייתי, אבל קנמן, זה מוריד את הכובע בכל מקרה, לפחות הוא humble, יש לו humility בסיסי בנוגע לתובנות שלו, לכל מיני דברים. אבל אפילו כאן המה נפל בעניין. אני יודעת, אני צריך להגיד, אבל אני חושבת שאתם לא מתכוונים מה יש איזו תשובה מאוד מורכבת, שלוקחת לי בערך סמסטר לענות עליה בצורה מלאה. מטה-אנליזה יש לה חולשות מסוימות. אחת החולשות זה שזה מתבסס על דברים שאנחנו רואים.
הדברים שאנחנו רואים זה בעיקר published. אחת לכמה זמן אנחנו אומרים call for unpublished, ואז אולי מישהו חושף, אבל יש לנו file drawer מאוד מאוד גדול, שקשור מ... אם אנחנו שולחים את זה לז'ורנלים, נגיד יש לנו null findings, שולחים את זה לז'ורנל, ואז הז'ורנל, עד לא מזמן, ברוב הז'ורנלים היו אומרים not interesting. לא עשית את זה כמו שצריך, כי הם מצאו, אתה לא מצא, אז תבדוק את עצמך. ברגע שאנשים יודעים שהם שולחים את זה לז'ורנלים וזה לא מתקבל, מפסיקים לכתוב את זה, ואז הם ביצעו איזשהו מאמר, איזשהו מחקר, ואז זה לא יצא, אז הם שומרים את זה בפייל דרור שלהם. עכשיו, מה שמטה-אנליזה היום יודע להגיד לנו, וזה פיתוח של העשר שנים האחרונות, זה להגיד publication bias. אנחנו יכולים לבוא ולקודד כל מיני פרמטרים בתוך הדברים שאנחנו כן יכולים לראות, ואז להגיד, אם זה מה שאנחנו רואים, אנחנו חושבים שסימולציות, זה מה שאנחנו לא רואים. ומתוך זה לעשות כל מיני התאמות. הסיבה שאני עושה pre-registered replications and extensions and pre-registered meta-analysis, זה בגלל שבשניהם יש לנו תובנות שלא נוכל עצמאית, לא בזה ולא בזה לקבל. צריך באמת את שני הדברים האלה ביחד. יש עוד כל מיני דברים שקשורים במטה-אנליזה וחולשות וחולשות של התהליך המדעי, אבל זה מאוד מאוד חשוב באמת שיהיה לנו גם רפליקציה, גם מבחינת שיהיה לנו את כל החומרים שנאבדו בשנות ה-70, וגם שיהיה באמת אפשר לבוא ולבנות על זה ולבדוק את כל הדברים שנעשו. אולי באמת דברים שקודדנו במטה-אנליזה, כמו הימן ואריאלי, מבוססים על דברים שהם לא נכונים. יש פה הרבה מאוד דברים. לא נותר לי הרבה זמן מהשעה, אני רק אגיד שאנחנו עוברים למודל של registered reports, ואני חושב שזה מאוד חשוב שכולנו נעבור, אז אבי לאחרונה שוכנע ללכת על registered reports למטה-אנליזה שלו, אני מקווה שחלקכם תשקלו את זה. המודל הבסיסי של איך פעם קרה peer review, זה שאנחנו מבצעים את הכל, כותבים את המאמר, אז שולחים את זה ל-peer review, אם זה עובר את ה-peer review, כמובן שיש פה לופ, שוב ושוב עושים עוד, עד שבסופו של דבר מגיעים להסכמה שזה ניתן לפרסם, ואז מפרסמים. יש הרבה מאוד בעיות בדבר הזה, אני מדבר על זה הרבה בקורסים שלי ובהרצאות שלי, אבל registered report זה מודל אחר שבו ה-stage 1 peer review מתבצע על ה-pre-registration, על ה-design study, וכאן מה שקורה ב-stage 1, עוד אין data collection, זה לפני שבכלל קרה איזשהו משהו, ולכן אפשר לקבל peer review אחר, שהוא קונסטרוקטיבי, שהוא מאוד מאוד חיובי, שמנסה לעזור לך במקום לבקר אותך, ואז בסוף מגיעים ביחד להסכמה של מה הדבר הנכון לעשות בשביל לבדוק את השארת המחקר הזאת. ב-peer review, וברגע שזה, אושר, אתה מקבל in principle acceptance, שזה אומר שזה יפורסם, לא משנה מה היו התוצאות, זה הולך להתפרסם. כשה-peer review ב-stage 2, זה רק בשביל לבדוק האם הלכת לפי התוכנית ששלחת, או documented deviations, כלומר אמרת למה חרגת ומה הצדקה לזה, ואז בסופו של דבר מתפרסם הריפורט. זה איזושהי פירמידה של evidence, לא אכנס לעניין הזה, אבל אנחנו צריכים לעלות בפירמידה של ה-evidence מהמצב הנוכחי ליותר open science ובסוף ל-registered reports, כשאני מקווה שעוד עשור או שניים המטה-אנליזה הטובה ביותר שתהיה לנו זה מטה-אנליזה של registered reports, ששם הכל פחות biased, אני הוספתי עוד כמה שכבות לעניין הזה, ואני באמת התחלתי לעשות, במיוחד בסמסטר האחרון, יותר registered reports עם הסטודנטים שלי. כלומר, אנחנו לא עושים data collection, הם כותבים את התוכנית, את התוכנית הזאת אנחנו שולחים לז'ורנלים, ואז אנחנו מזמינים early career researchers, כמוכם לבוא ולעזור לנו לסיים את הפרויקט. בנוסף, פיתחנו הרבה מאוד כלים, templates, examples וכן הלאה, אז אתם מוזמנים לבוא ולהשתמש בזה, אם אתם לא יודעים איך לעשות registered reports, אז יש לנו גם main manuscript וגם supplementary, אתם יכולים לבוא לקחת את זה ולהשתמש איך שאתם רוצים. יש לנו גם templates לדברים כמו peer review, אז איך אתה מלמד סטודנטים, שנה שנייה, תואר ראשון, לעשות peer review אחד על השני באופן שיהיה קונסטרקטיבי וחיובי. בנוסף, הרבה מאוד guides על איך עושים רפליקציה, איך עושים הרחבה, הרחבה לרפליקציה. כל אחד מהטמפליטים האלה, אם אתם רואים איזשהו משהו שחסר, ואתם מוסיפים משהו לטמפליט, מוסיפים את השם שלכם, כשנשלח את הטמפליטים האלה לפרסום, אתם co-authors, אז אנחנו מאוד רוצים את הפידבק שלכם, ואת הפידבק של הקהילה. הרבה מאוד יש לנו היום איזה 30 open templates, collaborative things that you can join, יש פה רשימה חלקית, אתם מוזמנים לבוא ולהסתכל על זה.
ובאמת זה open invitation עבורכם, או לבוא ולקחת את כל מה שעשינו ככל זה מדע פתוח, תריצו את זה פה בישראל, תנו את זה לסטודנטים שלכם, תריצו את זה בקורסים שלכם, מה שמתחשק לכם. אם אתם אוהבים לקחת משהו שכבר חסר סיכון, הסתיים לחלוטין, תבואו תסתכלו על הדברים שכבר סיימנו, ואז תבואו, תצטרפו ככותב ראשון, יחד עם הסטודנטים, תוודאו את הדברים, תוסיפו את האנקדוטות שלכם ונשלח את זה לז'ורנל ביחד. ואם אתם רוצים לעשות רג'יסטר ריפורטס, יש לנו היום בערך 13 רג'יסטר ריפורטס שמחכים עבורכם לבוא וללכלך את הידיים קצת, ואיך עושים רג'יסטר ריפורטס, אז באמת חסר סיכון עבורכם, והכל כבר הסתיים על הסטודנטים, ואנחנו ברמה יחסית גבוהה, במיוחד אחרי 3 שנים. אם אתם לא מאמינים לי, נשמע too good to be true, אז הנה אחד שנמצא בצוות, יצטרף אלינו מצרפת, זה HUJI, אז יש פה יוטיוב וידאו שבו הוא אומר מחוויותיו על מה זה אומר להצטרף. נוסף, יש לנו טור בפסיכולוגי טודיי, אז דיברתי כבר על ג'יין, אז ג'יין כתבה על מה שהיא עשתה. פרויקט אחר, זה כבר הפרויקט השלישי שלה. אז פה היא עשתה על אינאקשן אינרג'יה, וכל המשמעות של זה על מדע פתוח. זאת אחת הסטודנטיות מסטרן, תואר ראשון שעשתה איתי, והתפרסם על דיסטינקשן בייס, אז היא כתבה על החוויות שלה. כל מיני דברים שאפשר לקחת מזה, אני רק בסוף ההרצאה אני אקדיש 5 דקות על למה חשוב לעשות מטה-סיינס. אז באמת הרבה מאוד מהתגובות שאני מקבל בדרך כלל שאני מדבר על מדע פתוח והמשבר, so called, במדע, אז אני מקבל הרבה תגובות כאלה. בהתחלה, this is just psychology, והיום אנחנו יודעים שזה לא המצב. יש הרבה אנשים, this doesn't affect me, חשוב להבין איך זה משפיע על אנשים, באיזה מידה וכן הלאה. I know my or this research replicates, ואז השאלה זה איך יודעים שמשהו replicates אם לא עשית replication. There are hundreds of publications, מישהו פה אמר קודם, then it must be true. Unfortunately not, והדרך שלנו אנחנו יודעים את זה, זה על ידי meta-science. I personally found this again and again, therefore it must be true. גם שם יש כל מיני דברים, יש הרבה סיפורים אישיים, חוויתי על כל מיני דברים בעצמי, שזה אני משתף במהלך הסמסטר. כל זה, זה דרייב למטה-סיינס, ולאחרונה אני עובר לאט לאט בסמסטר הקרוב, אנחנו נעשה בעיקר מטה-סיינס. אחרי 100 רפליקציות אני קצת עייף, אז אני רוצה קצת לגוון, אז מטה-סיינס זה האופן שבו אני מנסה לגוון. מה זה מטה-סיינס? מה זה מטה-ריסרצ'? לא יודע אם אתם מכירים את ג'ון איונידס, שפרסם ב-2005 Why Most of Published Research is False. אז הוא יוצא, באמת יש לו איזה 2,000 מאמרים, 1,000 ומשהו, שהוא פרסם, הוא אחד מהפרוליפיק people שדוחף מאוד את המטה ריסרצ', אז הוא פרסם את זה ב-PLOS Biology, שמסביר את הכיוונים שאליהם מטה ריסרצ' הולך, שגם מסתכל על methods, גם מסתכל על reporting, גם מסתכל על replication reproducibility, עושה כל מיני אבלואציות, ומסתכל על עושה incentives של promotion, של publications, וכן הלאה, לנסות לקודד את זה בכל מיני דרכים, יש לראות את הטרנדים לאורך זמן. מה אנחנו עושים? אז קודם כל יש לנו 100 רפליקציות של judgment and decision making, כשאני מעביר judgment and decision making course, מתחיל עם הדבר הזה, שזה כל ניסיון לאיזושהי קטגוריה של כל ה-heuristics and biases. אם אתה מדבר עם החבר'ה של קאנמן וטברסקי, אז הם אומרים system 1, system 2, אבל כשאתה נסה להבין מה הקשרים בין הבייס הזה לבייס הזה, יש קשר, זה קשור לאותו תהליך קוגניטיבי, זה תהליך אחר. אנחנו לא באמת יודעים איך לקטלג את כל זה, אנחנו יודעים שיש heuristics and biases, but how do we map the irrational mind? אז אחד מהדברים היפים שאפשר לעשות כשיש לך 100 רפליקציות, ולקחת את כל הדבר הזה, נשים את זה בפורטל, ולבקש מסטודנטים, או לפתוח את זה כללית לעולם, ללכת ולפתוח פרופיל, ואז לעשות כמה כאלה, במקביל. לא במקביל באותו זמן, אבל באמת לעשות אחד-אחד, ואז לראות האם יש קשר בין האופן שבו בן אדם עונה לבייס הזה, האם יש קשר לבייס הזה, ואז לנסות בגדול ברמת המטה, המקרו, להסתכל למטה ולראות, אוקיי, אז נראה שיש קשרים בין הבייס הזה אלה לבייס הזה אלה, אפשר לראות את זה לאורך זמן, כלומר אנחנו נוכל לפקש את זה נגיד בשנה הראשונה של תואר ראשון, בשנה האחרונה של תואר ראשון, לראות האם זה reliable, consistent, cross-cultural, אם אתם אוהבים cross-cultural, אז יש לנו
כרגע צוות בפורטוגל, בברזיל שעושה את זה בפורטוגזית, וצוות בצרפת, שפשוט לוקח את מה שעשינו, את הכל טריקס, ומתרגם את זה. אז אם אתם רוצים לקחת ולתרגם את זה לעברית, בשביל לראות האם יש הבדלים באופן שבו הישראלים... אני לא הבנתי מה אתה מתכוון לבקש מהסטודנטים כבר עשיתי את השרזורים, יש לי את הקולטקס של 100 classics in judgment decision making. אני שם את זה בפורטל, ואז אני מזמין אותך, תבוא, תפתח פרופיל בפורטל הזה, ואז פשוט תשתתף בניסויים. תשתתף כאילו אתה נבדק ברפליקציות. ואז לראות האם האופן שבו ענית לרפליקציה של הבייס הזה, קשורה באיזושהי צורה לאופן שבו ענית לרפליקציה של בייס אחר. כנבדק. יש לנו כל כך בעיה עם טרמינולוגיה. כל המונחים שאנחנו משתמשים בהם כל כך חופפים, והם מאוד... גם יכול להיות שנגלה שהרבה מאוד מהבייס הזה הם בעצם אותו דבר. אחד מהריוויוז שאני כתבתי... לא, לא, אין בעיה. במילים אחרות אתה רוצה שיהיה לך מעקב עצום של שיעשו סימולטנית לפחות שניים או יותר מהבייס הסימולטנית. כן נבדקים. ואז כן נבדקים, ואז יהיה לך מטריצת קורלציות בין הבייס הזה שונים, ותוכל למפות אותם. אז הבייס משתנה רציף? או שיש עדות להטייה או אין עדות להטייה? אנחנו מתחסים על זה כרציף. גודל האפקט. זה אחד מהכיוונים. כיוון נוסף זה, אדם ייקח את זה פעמיים, בהפרש של 3 שנים, או לראות הבדלים בין קבוצות, נגיד ישראלים, הונג קונגים ואמריקאים. אז למה זה מטה-סייאנס? כי זה מאפשר להסתכל על חיבור בין, לא רפליקציה של בייס אחד, להסתכל על חיבור, מטה, של הרבה מאוד בייסס ביחד. באמצעות מאגר של הרבה מאוד heuristics and biases. זה בייסס, אבל הפרויקט ששמעו היה בזה... קודם מונחים שקשורים ליחסים, האם זה אותו דבר או לא. כן. ובכלל, יש כל מיני תיאוריות שנורא מזכירות, אבל האם זה דומה וזה דומה, כן. מה הקשר? אז אנחנו באמת, חלק מהדברים שאנחנו מגלים, ושנגיד אני מתעסק באקשן, אינאקשן. באקשן, אינאקשן יש המון דרכים. מה זה אקשן, מה זה אינאקשן? האם אקשן זה צ'יינג? האם אקשן זה פעולה פיזית? האם יש הבדל בין חריגה מהסטטוס קוו? יש כל מיני דברים. לפחות נוכל לראות ברמת הפקטור על, לראות האם יש איזה שהם, האם הם נפרדים אחד מהשני ברמת המיפוי, מיפוי על. זה אני מקווה בשנה הקרובה נעמיד את זה, את הפורטל, נתחיל לבדוק את העניינים. אם זה מעניין אתכם, אז אפשר לעשות דברים גם בעברית. אבל יש לנו 100, זה אחד מהדברים היפים כשיש לך 100 כאלה. אנחנו, מישהו הזכיר prediction markets, אז אנחנו עושים prediction markets, עשינו prediction markets על כל הרפליקציות, כלומר שאלנו אנשים לפני שהרסנו את הרפליקציות, האם הדבר הזה הולך להשתכפל, כן או לא, נתנו לנו $50, היה שוק הימורים, ואז עקבנו אחרי זה במשך שבועיים, אני לא יודע איך עושים את הדברים. כל מי שרוצה להשתתף. כן, כן, זה, כן. אני מכריח את זה להיות אמריקאים, born, raised and currently residing in the US. עכשיו, יש לי, אני לא יכול לבדוק האם מישהו born in the US or not, אבל אני כן יכול לבדוק האם מישהו נמצא ביכולות טכנולוגיה פיזית בארצות הברית, באמצעות turfprime/cloud research, עושה כל מיני ולידציות, אנחנו עושים ולידציות בקולטריקס, לפחות ברמת ה-IP, אם הם לא משתמשים ב-VPNים, אנחנו יודעים שהם נמצאים שם בארצות הברית. ועוד יש לנו עוד כל מיני וריפיקציות בהתחלה בקודקס, אבל אמזון מקניקל אוטוק זה חשוב להגיד, רחב כלל תרבותי, אנחנו מתמקדים באמריקאים, נקרא זה אסלים, שבאמת לרוב זה עובד. אחת כמה זמן אנחנו מגלים שיש כמה שהסתננו שהם לא. חלוטין, אנחנו בודקים דברים כמו רמת אנגלית, וכן הלאה,
אבל כן, רוב אני 90-95% ויותר הם באמת מאוד מהימן של אמריקאים. אז עשינו prediction markets, אני לא יודע איך עושים את הדברים האלה, אבל הצטרפתי לחבורת כלכלנים בשוודיה, שהם מסכמים את הנושא הזה, אז הרסנו את זה על כל הרפליקציה שלנו. בנוסף, אני רק רוצה להגיד לכם שאם אתם רוצים להצטרף לצוות שלנו, כדאי לכם, כי זו דוגמה של הירו, אחרי שעברתי הרצאה באוקספורד, שלח לי גם אפשר להצטרף, אמרתי בטח, אז הוא זה שעשה את הימן באריאלי, וכששלחנו את זה לסייקולוג'יקל סיינס, ואמרנו, עשינו רפליקציה, אפשר לפרסם בסייקולוג'יקל סיינס בבקשה, אז סייקולוג'יקל סיינס אמרו לנו שזה doesn't meet the very high bar for replication studies. אז אחד מהדברים שאנחנו אמרנו, בואו נבדוק מה הם פרסמו כ-replication studies ב-psychological science. אנחנו בדקנו וראינו שעברנו מעל ומעבר את הבר, זה עדיין לא שכנע אותם, אז הוא כתב את כל הדברים האלה, זה בסלאק, אז אני עניתי בסלאק, למה שלא נהפוך את זה ל-meta-science research? בואו נקודד את כל הרפליקציות שבוצעו ב-psychological science, JPS, PJS וכן הלאה, ונבדוק את כל הפרמטרים בשביל לדעת מה הרמה, האם זה משתפר לאורך השנים וכן הלאה. הוא מאוד התלהב מהעניין הזה. יש לנו גם הרבה מאוד rejection letters עד עכשיו, ואנחנו מקודדים את ה-rejection letters שלנו, מה ה-reviews אמרו, איך אנחנו ענינו וכן הלאה. אז זה באמת מטה ברמת להסתכל על התהליך. ומה שנחמד זה שהסלאק שלנו יש כל כך הרבה חבר'ה צעירים ונלהבים, שמקס הצטרף אלינו ושילן הצטרפה אלינו ו... אחד מהאנפי סטודנטים שלי הצטרף, עכשיו זה צוות, אנחנו קודדים את זה ביחד, אז זה באמת מלהיב שיש צוות של צעירים. כל החבר'ה האלה הם תלמידי תואר שני, שנמצאים ברחבי העולם, באמת בתחילת דרכם, ואני לומד כל כך הרבה מלעבוד איתם, זה מדהים. Blows my mind. עשינו עוד כל מיני דברים את האנליזה, עשינו כל מיני טמפלייטס, איך עושים את האנליזה של אקספרימנטור, איך עושים את האנליזה של קורליישן, אתם מוזמנים לבוא ולבדוק את כל זה. בנוסף עשינו אססמנטס, כלומר, הסתכלנו גם על הדברים שאנחנו פרסמנו, וגם על הדברים שאחרים פרסמו, וקודדנו כל מיני דברים בנוגע להאם הם עשו pre-registration כמו שצריך. אז בהרבה ז'ורנלים אומרים, העיקר שיהיה לכם pre-registration, אבל לא ברור מה צריך להיות בפרי-registration הזה. אז עשינו איזשהו טמפלט, באופן שבו אנחנו מקודדים איכות של pre-registration, יישמנו את זה על עצמנו, לפני שאנחנו מיישמים את זה על אחרים, ואני אתן את זה לסטודנטים כמשימה, הם מקודדים על זה ציון, אחרי זה בודקים אחד את השני, אז אפשר לראות את הריפורט שלנו ב-2019-2020, זה אומר שבדקנו את הטמפלט, בדקנו את התהליך, תהליך עובד, ובשנה הבאה אנחנו נהפוך את זה לתהליך מובנה בתוך המערכת, מקווה לא רק בקורסים שלי, אלא גם בקורסים של אחרים, בשביל שסטודנטים, תואר ראשון, יעזרו לנו לעשות אססמנט של מדע באופן כללי. רוצים לראות איך זה נראה? אתם מוזמנים להיכנס, כי הכל פתוח, אז אפשר להיכנס כאן ולראות. Open invitation, הכל פתוח, רובו לכם לבוא ולקחת חלק, אני לא אכנס לאיך אנחנו עושים את זה כי אין זמן, אבל כל הסיליבוס וכל הדברים שקשורים בקורס שלי, הכל נמצא ב-OSF, אז אתם יכולים לקחת כל ה-teaching courses, כל ה-presentations, מה שמתחשק לכם תקחו. Main takeaways, זה אני אסיים, זה מעבדה אחת. האמת שאין לי כל כך סטודנטים, היה שני סטודנטים שהתנדבו לעבוד איתי, למרות שאין לי funding עבורם, אז אין לי סטודנטים, כל מי שעובד איתי הוא מתנדב, שזה מדהים. אז כרגע יש 50 כאלה שהצטרפו אליהם מרחבי העולם, זה רק מעבדה אחת. אז תארו לעצמכם מה אתם יכולים לעשות. במיוחד אם יש לכם אימון יותר מאשר מה שלי יש, אז אתם יכולים גם לקחת את כל הכלים, את כל הדברים שבנינו, וליישם את הדבר הזה אצלכם במעבדה. ואם יהיו עוד מעבדות כאלה שעושים דברים ברחבי העולם, אז אולי אנחנו נדע יותר טוב איפה אנחנו מבחינת המדע, מה אפשר לעשות בשביל להשתפר. ואני חושב שהמסר העיקרי שאני רוצה להעביר לכם, אני יודע שחלק מהאנשים מרחבי העולם סקפטיים על מה סטודנטים תואר ראשון יכולים לעשות, אני מאוד מאמין בסטודנטים, אני מאוד מאמין ב-early career researchers, אם אתם נותנים להם את הכלים, מוטיבציה, ומראים להם את הדרך, אז הם באמת מצליחים להשיג דברים מופלאים, כולל לעמוד בסטנדרטים הגבוהים ביותר של publication בז'ורנלים שלנו, בפסיכולוגיה חברתית. Join and lead,
לכל אחד יש את היכולת לעשות איזשהו שינוי, ויש הרבה מאוד אופציות עבורכם, לקחת כל מה שעשינו, הכל פתוח, אתם יכולים לקחת, לסיים את האפליקציה שלכם, כמו שעושים ברגע בברזיל ובצרפת, לתרגם את זה לעברית, להריץ את זה באנגלית, אתם יכולים לקחת את כל הדברים שעשינו ולשלב את זה כדברים אצלכם בקורסים, אולי בתהליך של איך ללמד judgment decision making וכן הלאה. השורה התחתונה זה שאני והחמישים חבר'ה שעובדים איתי מאוד רוצים לעזור לכם ולשים מדע פתוח אצלכם במעבדה, אז אם יש איזשהו אתגר, משהו שלא מצליח, כל מיני קשיים, אז אתם לא לבד, אנחנו מאוד רוצים לעזור, עברנו הרבה קשיים בשלוש שנים האחרונות ולמדנו כל מיני דברים מהתהליך, אז אנחנו מאוד מאוד רוצים לעזור לכם, משהו שגם אתם תצליחו לעשות דבר דומה. איך מצטרפים אלינו בהנחה שאתם רוצים? זה מסמך יחסית מפורט של מה זה אומר להצטרף אלינו, אתם יכולים להיכנס אחרי זה ולבדוק את העניין. שורה תחתונה, כמעט כל הדברים שתיארתי לכם היום, אפשר ללכת בלינק, להיכנס ולראות את כל הרפליקיישן שעשינו, כל הרפליקיישן שאנחנו מתכננים, איפה כל מאמר נמצא, איפה כל הנתונים שלנו, כל הפרויקטים שאנחנו רוצים לעשות במטה סיינס, וכדומה, הכל פתוח. אותי ניתן להשיג באחד הדרכים הללו, אני מאוד אקטיבי בטוויטר, שם כל החבר'ה של מדע פתוח עובדים ביחד. יש לנו מיילינג ליסט, שנראה לי שחלק מכם נמצאים על המיילינג ליסט הזה, על כל העדכונים של כל הוורקשופס וכל הפובליקיישן וכל הדברים שאנחנו מתכננים לעשות בשנה הקרובה. אבל כמובן שאם אתם רוצים משהו יותר אישי ויש לכם שאלה ספציפית על מה שאתם עושים או משהו שאתם רוצים לעשות שיתוף פעולה, אז זה האימייל שלי. זה שזה היה הרבה, לא הכל אולי ברור, אבל לפחות ניתן לכם איזשהו טיזר, ככה שאחרי זה תסתכלו על השקפים, ואולי אחרי זה נוכל לדבר עוד על איך לפתח את זה הלאה ולעזור לכם לעשות דברים דומים או קשורים. זהו, תודה. אני אשב. זה שאלה טובה, אולי קצת רגישה. מה המסקנות שאנחנו מסיקים מזה שהאפליקציה לא מצליחה? קודם כל אני אגיד שזה לא רק לגבי האפליקציה באופן כללי, מאמר יחיד או איסוף נתונים יחיד מבחינתי הוא לא אינדיקציה סופית להאם משהו מקבל תמיכה או לא מקבל תמיכה. זאת אומרת, זה מאפשר לנו לעדכן את רמת הביטחון שלנו והאם הדבר הזה זה מייצג את המציאות או לא מייצג את המציאות, האם יש פה משהו או אין פה משהו, אז אם מסתכלים על זה במקום האם עובד או לא עובד, מסתכלים על זה משהו שהוא באמת continuous, מה אולי האפקטייז של פעם חשבנו שאנחנו כאן, אנחנו אולי מעדכנים את זה בתקופה פחות, ואז לפחות אנחנו יודעים שאולי כדאי שאנחנו נריץ את זה שוב. עכשיו, בשלב מסוים צריך לבוא ולהגיד מתי אנחנו מפסיקים, מתי אנחנו באים ואומרים אנחנו יודעים איזשהו משהו. זה קרה לא מעט בעשור האחרון, שהרבה מאוד מהדברים שסמכנו עליהם, האם בספרים שאנחנו מקשרים לכל הסטודנטים, לפרקטישנרס, נגיד פאורפוזינג או מעבדה שהייתי קשור עליה, איגו דיפישן, האם אנחנו בשלב מסוים מפסיקים ואומרים די? ואני חושב שמאוד חשוב שנגיע ביחד כפעילה להסכמה מתי אנחנו אומרים די. נגיע לפאורפוזינג ואיגו דיפישן, אני חושב שהקהילה, הקהילה אמרה די. במיוחד אחרי אנשים שבעצמם פרסמו את המאמר אמרו אנחנו יותר לא מאמינים, זה מה שקרה בפאורפוינטים, לפחות עם דיינה קארני, או באיגו דיפישן, שהאנשים שבעצמם פרסמו את איגו דיפישן הריצו מולטי לאב סטאדים שלהם עם 40 מעבדות ולא הצליחו לשפר את הדבר. אז אנחנו, אין לנו הגדרה ברורה, אולי להפסיק. One failed replication doesn't mean a lot, אבל זה בהחלט מעדכן את ה... שאלה שלנו, שאולי האפקט הוא לא חזק כמו שאתה חושב.
שחשבנו, אולי לא קונסיסטנטי כמו שחשבנו. זאת אומרת, מהקלאסיקות האלה, זאת אומרת, האפליקציות האלה בשנות ה-70 וה-80, ולא נגעו בהן מאז, כלומר, אני חושב שהם מיוחדים, ומאז מקשרים אותם שוב ושוב בכל הספרים ובכל טד-טוקס וכן הלאה. אני חושב שאנחנו צריכים כקהילה למצוא את הדרך שבה אנחנו נעשה אפליקציות משהו שהוא מיינסטרים כל הזמן, חלק מהאונסים האלה שלנו בתוך הפרסום, או בפורטלים שאנחנו נבנה, או במצב שבו אנחנו כל הזמן יכולים לבדוק איך אנחנו נבנים. כלומר, אי אפשר להריץ מחקר בשנות ה-70 ולהגיד, לא אנחנו יודעים שזה עובד. יכול להיות שכל שנים לך זה לא יעבוד, אולי זה עבד עם תלמידים בפרינסטון, אבל זה לא עובד עם תלמידים בארצות הברית. ואפליקציות חייבות להיות חלק מהאופן שבו אנחנו נבנים מדע. אחת הסיבות ללמה אני מעדיף replication and extension, אני מאוד רוצה novel finding, אני רוצה creativity, אני רוצה novelty, אבל אני רוצה לדעת גם מה המהימן בסיפור שפוסמה. replication and extension מאפשר לי, קודם כל עשיתי replication ואני יודע עוד משהו ונוגע לאפקט הקלאסי, ולמדתי משהו חדש דרך extension. לכן כל מה שאני עושה היום הוא דרך replication and extension. גם מעדכנים את הידע הקיים, גם עושים. ועכשיו בעצם אתה אומר, אוקיי, לא ניקח את הסטודנטים, בוא ניקח משתמשים שהם מודיפיקים כאנטר. יש עכשיו מעבר כזה, אני... לא, לא, אני אומר שזה פחות, זה לא יותר. כל השנים אנחנו אומרים שסטודנטים לא מתנגד, אנשים מהם זה אני חושב שקבלת החלטות זה משהו שאני אוכל ואנחנו הראינו לקבל אפקטים קונסיסטנטיים אפילו עם מישהו שזה העבודה שלו לענות את סרוויס קוריאר אנחנו נוכל למצוא את האפקטים האלה האפקטים האלה הם באמת מאוד קונסיסטנטיים בין תרבויות, בין קונטים באמת זה מראה את זה קבוצת המדע פתוח לא אומרת את זה זה החלטה אישית שלי קבוצת המדע פתוח אומרת להפך בואי נמצא את הקבוצות הרלוונטיות להכשרת מחקר שלך, או למה שאת רוצה לבדוק. ומודל הרג'יסטר ריפורט, שהוא מודל מדהים, ואנחנו עושים את זה עכשיו לא עם סטודנטים ולא עם אנטרט, אלא בכל מיני קונטקסטים סטטיסטיים, תכתבי את הכי טוב שלך. באמת, מה החלום שלך, הפנטזיה, נשלח את זה לרג'יסטר ריפורט. שם יעזרו לך לטייב את זה. ובסוף כשיהיה in principle acceptance, את פונה אל הפעולה המדעית, אומרת, I have in principle acceptance from JPSB. Who wants to help? This is what we need. ואז אנשים שיש להם גישה לחברות, שיש להם גישה לתרבות שיש להם גישה למה שזה לא יש, הם לא סטודנטים, זה לא אינטר. יבואי לך, הם יסלו לעזור לך, להציג את הדברים שאתה צריכה. היום יש דברים מופלאים בפסיכולוגיה חברתית, כמו Psychological Science Accelerator. את מציעה, הצעת מחקר, מעלה את זה לסייקולוגיקל סיינס אקסלרטור. ו-70 מעבדות ברחבי העולם, ללא שום בקשה תמורה, מריצים את זה עבורך. כמובן, אני נותן להם co-authorship, ויש להם מודל של co-authorship, שהם מבחינים בין מי עושה דאטה קולקשן ומי עושה את התוכנית. אבל התשובה הגדולה לשאלה שאת שאלת זה חייבים לעבוד ביחד. כלומר, זה שאני רק בהתבסס על האמצעים שלי יכול לעשות רק סטודנטים, או אני בהתבסס על האמצעים שלי יכול לעשות רק אמצע, זה unsustainable. חייבים לעבור למודע שבו אנחנו משתפים פעולה בשביל למצוא את הדבר הכי טוב בשעת מחקר שלך. רג'יסטר ריפורט יכול לעזור בזה,
גם במודל של פנדינג, אם יש לך רג'יסטר דיפולט, אני לא יודע איך ה-XF עובד, בכל מקום אחר, אם אתה מגיע לפנדינג אג'נסי, אתה אומר, I have in-principle acceptance from JPSP, it's guaranteed your agency is going to be on this, please fund me. סיכויים הרבה יותר גבוהים שהם נכון לזה. זה משפט כמה... אה, אוי, אוי. Meta-analyses. I had the same problem. כך עוד איזה עשור, אבל ב-Nature Human Behavior יש חדשות מהחדש האחרון. המודל של Register Reports היום עובר למודל של אתה שולח קוויטים, זה Community Peer Review, זה גם קריס צ'נדרס עושה את Register Reports, עכשיו עוברים ל-Community Peer Review, ברגע שה-Community נותן אישור שה-Register Reports הזה מהימן, אז ג'ורנלים עושים בידים, שבאים ואומרים, אני רוצה לפרסם את זה, אני אומר, אני רוצה לפרסם את זה. אבל זה מודל שונה לגמרי. The Nature Human Behavior, לפני חודש, מצטרף לזה. אז היום הם מסתכלים על כל האופן שבו הם חושבים על פרסום בצורה שונה, ועדכונים קורים ברמת החודש, כל חודש יש התקדמות, ולאחרונה היא נתנה לנו, העורכת של Nature Human Behavior נתנה לנו באוניברסיטה של המקום הרצאה, הזמינו אותנו לבוא ולפרסם שם, ושאלנו על מטה-אנליזה, והם בודקים את זה מחדש, כי הם רואים שהרבה מאוד מקומות אחרים מיישמים את זה. אז אני אומר, תן להם איזה שנתיים, וגם שם יעשו את מטה-אנליזה. אבל קוראים דברים מאוד מרגשים, בתחום הזה, גם את דברים כמו Nature Human Behavior, שהם פקטור מאוד מאוד גדול. תודה רבה. יש פסיכולוג'יקל בולטים, המוביל במטה-אנליזה, לא דורש דברים בסיסיים כאלה. אחד הדברים שפה מפורסמים, כל זה על פאבליש ליטרצ'ר. אחרון, אני רוצה להוציא את זה על בני בייטה, על בני קורדי, זה פשוט שנה, כמה טוב למצוא את הכבוד האלה, שזה